המחשבה הביולוגית באוניברסיטה הפתוחה, מחקריה מתמקדים בהיסטוריה של המדע בישראל וכן בהיסטוריה של המחקר הגנטי בארץ ובעולם, תוך דגש על יחסי הגומלין בין מדע וערכים ועל מקומן של נשים במחקר המדעי. אפשר להגיד בוקר טוב. אני אדבר היום על תכונה שקיימת ביהודים אשכנזים ביחס, הלל קיים ביחס של אחד לאלף, לא ידועה ונקראת פנטוזוריה, ואני רוצה לשאול למה בכלל חוקרים ניגשים לחקור ומשקיעים מאמצים בחקר של תכונה גנטית שבעצם אין לה השלכות קליניות, ולמה בעצם הנבדקים משתפים פעולה. אז כמו שאמרתי, זה נמצא כמעט אך ורק ביהודים אשכנזים. זה מצב שבו סוכר מסוים נמצא בכמויות גבוהות באדם ובשתן, ועד אמצע המאה ה-20, כיוון שלא יכלו להבחין בין הגלוקוז לפנטוז בדם, התייחסו לזה כסכרת, אנשים קיבלו טיפול כמו סכרת ואז הם הגיבו רע לטיפול באינסולין. שתי חוקרות מרכזיות עסקו בחקר הפנטוזוריה, הראשונה היא מרגרט לסקר ואני אתעכב עליה קצת יותר כי היא הקדישה מעל 30 שנה לחקר הפנטוזוריה, השנייה היא מרי קלר קינג, בשנים האחרונות, המאמר שלה ושל קבוצתה התפרסם ב-2011. מרגרט לסקר, נולדה כמרגרט וורד, גדלה באנגליה, קיבלה מלגה יוקרתית ללמוד באוניברסיטה מחוץ למקום מגוריה, אבל אביה לא רצה שהיא תתרחק, ולכן היא למדה באוניברסיטה הקרובה, אוניברסיטת ליץ, הייתה רוכבת לשם באופניים, וקיבלה שם תואר ראשון בכימיה, כשהיא באמת מהנשים הראשונות ש... קיבלו תואר כזה, עבדה כמורה עד שהתחתנה, ברגע שאישה מתחתנת באותה תקופה היא נאלצת להתפטר. כמה שנים אחר כך היא עוברת עם בעלה ושני ילדיה לניו יורק, לומדת בקולומביה לימודי מאסטר בביוכימיה ומתחילה, בסיום הלימודים, מתחילה לעבוד בבית חולים מונטיפיורי. כשהעבודה שלה היא עבודה די שגרתית, רוטינית, בדיקות דם ושתן, היא נתקלת בסיפור הזה של פנטוזוריה, זה מאוד מלהיט את דמיונה ומחליטה להתמסר בזה. הדבר הראשון שהיא עושה היא מפתחת שיטה לאתר ולחמת את הפנטוז, כך שאפשר יהיה להבדיל בין סכרת לבין פנטוזוריה ולא לתת את הטיפול באינסולין למי שלא זקוק לו. זה כבר בראשית שנות ה-30, אני לא יודעת אם רואים פה ככה, אבל היא שולחת בדואר לנבדקים, חלק מהנבדקים מגיעים אליה לבית החולים, אבל מי שלא, ואחר כך בהמשך השנים כשהם עוברים לגורר רחוק, אם היא רוצה גם לבדוק קרובי משפחה שלא גרים בניו יורק, היא שולחת להם במעטפה והם פשוט שולחים לחזרה את בדיקות השתן, ובצורה כזאת, כמו שאתם רואים, אני מצאתי בארכיון האישי שלה בדיקות שתן בני כמה עשרות שנים, על זה היא עושה את הבדיקות. פה אנחנו רואים אותה במעבדה שלה. וצריך להזכיר שכיוון שזה לא, בעצם המחקר של הפנטוזוריה לא היה חלק מהגדרות התפקיד שלה בבית החולים, אז חלק ניכר מהעבודה היא עושה במטבח הביתי שלה. זאת אומרת, יש שם מקום מוקדש לבדיקות שהיא שומרת, ויש לה מעבדות, מחברות מעבדה של המעבדה ומחברות מעבדה של הבית. היא עושה כמה דברים. הדבר הראשון זה באמת, היא בודקת נבדקים שמגיעים אליה ומצליחה לפתח שיטה יחד עם רופא עמית וזיהוי כימי של הסוכר, אני מזכירה שהוא בביוכימאית. בהמשך היא עוברת יותר לצד הגנטי של המחקר, היא מרחיבה את המחקר לחקר משפחות, כל נבדק שהגיע אליה היא שואלת גם על אחים, הורים, ילדים, ומצליחה לזהות את דגם ההורשה הרצסיבי. היא מהר מאוד מבחינה שבעצם מדובר ביהודים שנושאים את הלל הזה, ואז השאלות הופכות להיות יותר על המשפחה הרחבה, מאיפה באו ההורים והסבא והסבתא,
במטרה לזהות מתי התחילה המוטציה ואיפה. בנוסף היא שומרת על קשר עם הנבדקים שלה לאורך עשרות שנים, ובודקת אחוזי תמותה ומשווה את זה לקבוצת ביקורת, ומגיעה למסקנה שאין שום השפעה על תוחלת החיים. פה אנחנו רואים את המפה שהיא מציירת, מי נולד באירופה, מי ההורים שלו, הסבא והסבתא, מאיפה הם הגיעו, אבל היא לא, בקטע של אב קדמון, היא לא מצליחה לשים את האצבע בצורה מדויקת, היא מרגישה ששם היא לא הגיעה לפתרון. פה יש רשימה של מאמרים, כמו שאתם רואים, חלק מהמאמרים היא פרסמה עם הרופא, עם ינקלביץ', וחלק, יש גם מאמרים מאוחר יותר שהיא פרסמה בעצמה, אני לא אתעכב על זה, אבל מה שאני רוצה לומר, שלמרות שזה לא דרישות התפקיד, אף אחד לא מצפה לשום קידום בעקבות המאמרים האלה, היא כן פעילה גם בכנסים, גם באמת מפרסמת וממשיכה במחקר. לאחר שהיא ובעלה פורשים לגמלאות, הם עוברים לגור במערב ארצות הברית, במדינת וושינגטון. היא מגיעה לאוניברסיטת וושינגטון, פעילה שם בסמינרים ובאירועים, ופוגשת את פרופסור ארנון טולסקי, שהוא גנטיקאי רפואי ידוע, ומאוד מתעניין בגנטיקה של אוכלוסיות יהודיות. הוא עצמו יהודי, צריך לומר, ולסקר היא ממוצא יהודי, אבל אני תכף אגיע לזה, כי לא ברור עד כמה זה משהו משמעותי מבחינתה, זה באמת שאלה. בכל אופן, כשהיא כבר מרגישה שחייה, שנותרו לה שנים ספורות, היא מעבירה את כל, מדובר פה בכמויות של ניירת, מעבירה הכל אל מוטולסקי, ואמרת לו, תשמע, אם יתגלה משהו בעתיד, תיצור קשר עם המשפחות. זאת אומרת, יש לה איזושהי מחויבות, איזושהי אחריות למשפחות הפנטוזואיות. מוטולסקי עצמו גם, הוא עדיין איתנו, אבל אדם כבר קשיש למדי, וכשהוא פרש לגמלאות, החליפה אותו מרי קלר קינג, הזכרת קודם, הראלה את הגן לסרטן שד, אז היא ידועה בתור מי שבעצם הראשונה שגילתה שזה, יש פה עניין גנטי, אבל היא עוסקת בעוד דברים, היא עוסקת למשל בסיפור של הילדים החטופים בארגנטינה, היא עושה את זה כאיזושהי פעילות שהיא גם בצד המקצועי, אבל גם איזשהו עניין מוסרי שהיא רואה בזה. בכל אופן, תוך כדי עבודה על הגן לסרטן שד, היא מוצאת גם את הגן לפנטוזוריה, היא קוראת עליו קצת, הגן DCXR, והיא משוחחת ככה עם מוטולסקי, אמרת לו, אתה יודע, נתקלתי בגן הזה, ואומרת, תשמעי, המאגר הכי גדול של משפחות שיש להם את המוטציה, נמצא אצלי במשרד. עכשיו, זה מאוד חשוב מבחינתה, כי כשהיא נתקלת בזה, כבר לא יודעים למי יש פנטוזוריה ולמי לא. זה כבר לא המצב שזוהק כמסתכרת, ולכן היה מידע. היום לא מזהים אנשים עם פנטוזוריה, ולכן היא מאוד לוקחת את הנתונים האלה, ובעזרתם זה מאפשר לרצף את הגן, זאת אומרת, למצוא את האנשים שהם נשאים או שהם יש להם פנטוזוריה. היא יוצרת קשר עם כל המשפחות, שאותם ילדים שהיו במחקר של לסקר, כותבת להם מכתב מאוד נחמד, ומדברת באמת על איזה medical mystery, כן, שנמשכת לאורך יותר מ-100 שנה, כי זה גן שכבר בתחילת המאה ה-20, או תכונה שכבר בתחילת המאה ה-20 מוצגת כאחת מארבע תכונות מטבוליות תורשתיות. כל השלוש תכונות המטבוליות האחרות פוענחו, וזה בעצם הדבר האחרון. 100% ממקבלי המכתבים אמרו בשמחה, אנחנו נעשה בדיקת דם, נשלח וכו'. ב-2011 היא מפרסמת עם הקבוצה של המאמר, קבוצה של 12 כותבים במאמר, ולסקר מקבלת מקום של כבוד במאמר הזה, מוזכרת 8 פעמים בטקסט, עוד 4 פעמים בביבליוגרפיה, כתבתי פה באמת איפה, ובכל, גם באיור וגם בדיון, ובאמת בכל מקום שאפשר, מוזכרת, תודה רבה. אז נקודה אחת שאני רוצה להגיד, שיש פה באמת איזה סוג של שיתוף פעולה שדומה למרות שליחים. מצד אחד, המחשבה הזאת קדימה של לסקר, של להעביר הלאה את הנתונים, ומצד שני, המחויבות הזאת של קינג, שראינו המחויבות שלה לסקר. אבל על זה אני לא רוצה להרחיב היום. עוד נקודה זה באמת התמורות שחלות בתחום מחקר. לכאורה אותו נושא, כן, הפנטוזוריה פה ושם,
אבל החל ממשהו שמזוהה קלינית כסכרת, ויש משמעות לזהות ולבודד ולהפריד בין שני האפיונים, לתופעה שאין לה משמעות רפואית. השיטה המדעית עוברת מביוכימיה למחקר גנומי, כמובן המאמרים, כבר יש לנו מדע שהרבה יותר שותפים לכל מחקר, ובצד המגדרי כמובן יש הבדל מאוד גדול בין מישהי שבעצם פועלת במטבח הביתי, פועלת מאחורי הקלעים של עולם המדע, אל מישהי שמנהלת מעבדה עם הרבה מאוד חוקרים. אני רוצה עכשיו להתמקד בשאלת המוטיבציה. שתיהן בעצם, גם לסקר וגם קינג, נמצאות בתחום הרפואי. והן חוקרות את הפנטזורים כשכבר ברור שאין לה משמעות קלינית. והשאלה, מה המוטיבציה שלהן ולמה הנבדקים משתפים פעולה. אני אתמקד יותר במקרה של לסקר, כי שם באמת השקיעה הרבה מאוד שנים מחייה במחקר הזה. אני אגיד כמה מילים גם על המקרה של קינג. זאת תמונה לשמחתי הרבה, הצאצאים של לסקר שמרו, יש פה איזה 10 ארגזים, הייתי שם בספטמבר, התארחתי בבית של אחד הנכדים, ופשוט פתחתי את כל הארגזים האלה, ומלא מלא מסמכים ומכתבים, ופשוט מאוד מרגש ומאוד מעניין, של מרגרט לסקר, שקשורים למחקר שלה. אז הנה למשל מחברות המעבדה הביתיות, והמחברות מעבדה של המעבדה, הטבלאות שבהן היא, כל הסליידים שלה ששמרה. ואני רוצה, יש פה כמה עניינים שאפשר להגיד. קודם כל, אנחנו מדברים הרבה על תקרת הזכוכית, אבל יש פה את המצב של רצפת דביקה, שקשה מאוד להתנתק מאותם תפקידים זוטרים, גם במקרה של מישהי מוכשרת, בעלת יכולות. וזאת הדרך שלה הייתה כאילו לפרוס כנפיים ולצאת מהתפקיד המשמים של עוד ועוד בדיקות יומיומיות וללכת למשהו שהוא פרויקט שלה. הנקודה השנייה, וזו שאלה שאני לא לגמרי הכרעתי לגביה, האם העובדה שאם היא מוצא יהודי השפיעה על הכיוון מחקר הזה, אם זה יצר את העניין, בכל הארגזים האלה שראיתם כאן, מצאתי המון כרטיסי ברכה לחג מולד, המון מכתבים חברתיים, ארגון פיקניק, כל מיני דברים. לא מצאתי אף פעם, לא הזמנה לבר מצווה, לא איזה משהו של איזה בית כנסת, זאת אומרת, שום... וגם כשראיינתי ודיברתי עם קלטה ועם הנכדים, הטענה הייתה שזה לא היה משהו משמעותי מבחינתה שהאיכות היהודית. אני עדיין שמה את זה בסימן שאלה, כי יכול להיות שדווקא דרך הגנטיקה זו היה דרך שלה להרגיש איזושהי שייכות בלי שתהיה לזה איזושהי משמעות שהיא לא מזדהה איתה. אז, אבל זו שאלה. והנקודה האחרונה פה זה, קראתי לזה feeling for the passion. כלומר, הקרבה, ואני תכף אדגים את זה קצת, שהעניין הגנטי אפשר לה ליצור עם הנבדקים. אז פה יש מכתב של 4 עמודים, מצאתי גם מכתבים של 6 עמודים. עשרות מכתבים עם כל משפחה, זאת אומרת, זה פשוט כמויות אדירות שאנשים, אם אתם מצליחים לקרוא פה, אז כן, פונים עליה כאנט, אנט מרגרט. כלומר, הם שואלים אותה איך לפנות אליי, והיא אומרת, זה בסדר, תקראו לי דודה, תקראו לי בדודה. אני התחלה שראיתי את המכתבים, הייתי בטוחה שזה באמת בן משפחה או בת משפחה, ולא, ובאמת רצף מכתבים מאוד מאוד ארוך. אז כן, התייחסות כבת משפחה. דאגה ועניין, אני מוצאת שלמשל מישהו יש לו בבוהן איזו נקודה שחורה, והיא אומרת לך לרופא, והיא יוצרת קשר מופתי, תבדוק, אולי זה איזה דימום, אולי... באמת, על דברים מאוד קטנים, דאגה במשפחה, וכמובן, הם מתייחסים אליה כדודה, אז גם יש את הרגע שהיא אמרת, אתם לא כותבים מספיק, והיא כל פעם מתלוננת ואומרת, אתה לא... אני מבינה שאתה עסוק, אבל זה שאתה לא כותב, זה... אז יש פה לאורך באמת עשרות שנים עם הרבה משפחות. פה בתמונה זה אחרי שכבר מיינתי את החומרים, קצת יותר. ואם אני מסתכלת גם על המקרה של לסקר וגם על המקרה של קינג, אני חושבת שיש פה איזה עניין של פענוח חידות, של פותרי חידות, כמו שהמדענים כפותרי חידות, כמו שקון קורא לזה. הגנטיקה בתקופה שאנחנו מדברים, מאמצע המאה ה-20 ועד תחילת המאה ה-21, שיטות מחקר חדשות כל הזמן שמתקצרות אצל החוקרים תחושה שהנה, הנה, עם השיטה הזאת אפשר יהיה להגיע לפתרון, לפענוח, תחום שכל הזמן תחושה שהוא נמצא בחוד החנית, ואיזושהי תחושה שבאמת המידע הגנטי הוא מסביר הרבה מאוד על המציאות של האדם ושל המוצא שאליה משתייך,
קובע ומסביר, ושמתי פה תמונה של מפה אסטרולוגית, כי האסוציאציה שלי הייתה באמת כמו החשיבה הזאת שהכוכבים משפיעים, אז משהו שהיום נתפס מאוד מדעי, כן, הגנים משפיעים, אבל טוב, זה אסוציאציה שלי, אז אתם יכולים להתעלם. מה סוד המשיכה, ואני קרובה לסיים, זה הסלאגים האחרונים, סוד המשיכה של ידע אודות מאפיינים גנטיים, ואראלה ואני לא תאמנו את זה בינינו, אבל העניין הזה של ה-DNA כמייצג את האינדיבידואל. אני תכף ארחיב על זה, זו התמונה המרכזית פה של תכשיטים עם DNA, אבל אולי אני אלך קודם לנקודה השנייה, ה-DNA כמסמן קשר משפחתי ושייכות לקהילה או קהילה מדומיינת למעשה. כן, אם מחפשים קצת בגוגל, נתקלים בדברים האלה, שזה באמת שייך לאותן חברות מסחריות שמנסות לשכנע אנשים, בואו תעשו בדיקה גנטית, זה לא יקר, ותוכל לדעת שאתה אירי, אז DNA אומר שאתה אירי, או תוכל להסתובב עם כרטיס כזה שה-DNA אומר שאתה יהודי. אז יש פה גם את העניין המשפחתי והקהילתי, וגם את העניין, כן, אותם תכשיטים שבהם שמים DNA, והם קוראים לזה, זה כמו שפעם אנשים נשאו את הפלטל של יקיריהם, היום כבר אפשר לקחת את ה-DNA, כולל של אנשים שנפטרו, והדגשתי, זה הדגשות שלי, כן, בשחור. Everything that determines who and what they are, כן, זה מי שהם. כן, וגם לאחר המוות אפשר, יקיריכם יכולים להסתובב איתכם. ואני רק רוצה לסיים באמת בתודה לצאצאי של אסקר, שערכו אותי מאוד יפה והיו מאוד נדיבים ביכולת שלי לגשת לחומרים, אז יש פה את קלטה בוני שהיא אנתרופולוגית, בוני קפלן, והנכדים טד ואן וויליסון האמין. אז תודה רבה.